כפי שאמרנו, נמצאת איתנו חברת הכנסת נעמה לזימי ממפלגת הדמוקרטים. שלום לך. שלום, שבת שלום. אני רוצה להשמיע לך הקלטה של הבוס שלך, יאיר גולן. אפשר לקרוא לזה בוס? יושב ראש המפלגה. ראש המפלגה. אנחנו זורמות, אנחנו הבוסיות של עצמנו, ואשמח לתגובתך. בבקשה. שואלים אותי, אתה פוסל את החרדים? אני לא פוסל את החרדים. ממש לא. אני יכול להגיד לך שאם עכשיו האפשרות להקים ממשלה יהיה מותנית בזה שמפלגה חרדית תצטרף, אני אצביע בעד. בתנאי שהליכוד סמוטריץ' ובן גביר לא שם. אנחנו צריכים לעבוד בעיקר חכם עם לחצים עקיפים, לא עם לחצים ישירים. אני רוצה לומר לך כאן שכל חוק הגיוס שמדברים עליו הוא נגוע בפופוליזם. כל אלה שמתנגדים למה שעושה הממשלה בצדק, אבל מה שהם מציעים לא יתגייסו מיד אלפי חרדים מחר בבוקר. זה תהליך. למה את מחייכת? תשמעי, זה קטע היסטרי של איזה כנס מלפני שנה, כן. שהערוץ 14 לוקחים ממנו חתיכה, עושים מניפולציה, וכולם מדברים כשאנחנו המפלגה שרק השבוע בבג"ץ שהגשנו, יחד עם עמותת חדוש, מנענו 100 מיליון שקלים לבתי ספר ללא ליבה. אז את יודעת מה? תעזבי את ההקלטה. אני אומרת לך, אנחנו המלחמה הכי עיקשת בשוויון בנטל. תשבו או לא תשבו עם החרדים בממשלה הבאה? אני רוצה להגיד חד משמעית, כל מי שהיו שותפים לממשלת ה7 באוקטובר לא לגיטימי. כולם? כולם. גם הליכודניקים בלי נתניהו? גם הליכודניקים בלי נתניהו, מה, עמוד שדרה מצאת שם? נעמה, אבל מעבר לזה... לא, אני רוצה לדייק אותך. אתם, מפלגת הדמוקרטים, לא תשבו עם החרדים, אף מפלגה חרדית, נקודה. בוודאי שלא, וגם כתבתי השבוע, אופירה, החברה החרדית היא לא אויבת שלי. ההנהגה החרדית פשטה את הרגל, בפדיון שבויים, בלהיכנס מתחת לאלונקה, בוזזים את המדינה בזמן מלחמה, הפילו לי השבוע חוק תגמול לחיילי מילואים, והצביעו בעד חוק סבסוד השתמטות במעונות, פשטה את הרגל, לא מוסרית, וגומרים את המאבק שלנו מולה. אז אני רוצה לשאול אותך, ליל הבחירות מגיע, התוצאות הן כדלקמן, גוש השינוי, גוש האופוזיציה 57 מנדטים, גוש נתניהו לא משנה, 51, יש לך 4 מנדטים של מנסור עבאס, 7 מנדטים של יהדות התורה. אל מי את הולכת? להקים ממשלה חדשה בישראל. קודם כל, אני אומרת חד משמעית, ישבנו בקדנציה הקודמת עם רע"מ, הורדנו את אחוזי הפשיעה והרצח בחברה הערבית ב-20%, כולל איסוף נשקים וטיפול בפרוטקשן. מה הבעיה שיהיה שר בריאות מהחברה הערבית, תגיד לי? לי אין שום בעיה עם זה. כלומר, את אומרת ערבים, רגע, דקה, את אומרת... רגע, אחרי 7 באוקטובר, סליחה, אחרי 7 באוקטובר, אתה לא תלך להתנתח אצל רופא ערבי? לא תפקיד את חייך בידי מערכת הבריאות הציבורית שרופאים ורופאות? אז מה קרה אחרי 7 באוקטובר? מה זה הגזענות הזאת? אני לא רוצה שמנסור עבאס יקבע את העתיד של המדינה, לא בהחלטה כזו ולא בהחלטה אחרת. מה זה קשור לרופא? ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. רגע, אני אתן לך, אני אומרת משפט אחד. רק משפט אחד. אני רואה את השברים. הסיטואציה שאתה מתאר אותה לא תקרה. אנחנו הולכים לנצח בגדול. אתמול הייתי באשדוד במפגש פעילים. אני לא זוכרת כזאת התגייסות. יש שברים עמוקים, מיאוס, כן, אבל למה אי אפשר לדעת? לאף אחת מאיתנו לא ניתנה הנבואה. אנחנו נעבוד קשה לנצח אותם, בכלל לא יעמוד על הפרק. אני רוצה רגע שתעני לי לפני שתעני רגע לאוחד. כן, סקרים, אנחנו בתכלס אנשים של מציאות. הסקרים ברורים. רגע, נעמה, אני רוצה רגע לשמוע ממך. ערבים או חרדים, ממי תשבי? תראי, אני שוב אומרת, אני לא נגד החברה החרדית, ושאת שמה את זה ככה, אני לא מקבלת. היום אני שדואגת ללימודי ליבה, לילדים חרדים, יותר דואגת לחרדים מאשר ההנהגה שלהם. אז אני לא מקבלת את זה ככה. אני רוצה להתעקש איתך, סליחה רגע ברק, אני רוצה להתעקש. אבל אני כן אענה לך, אני מעדיפה לשבת עם רע"מ, ולא עם המפלגות החרדיות הנוכחיות. וואו, כי מה? כי מה? כי ישבנו איתם וראינו איך עובדים לטובת עם ישראל. לטובת מיגור רצח ופשיעה. לטובת צמצום משוויון, וראית, הממשלה הקודמת, הייתה ממשלה שעבדה למעננו. היה כל שנייה פרשייה של שחיתות? גיבינו אנשים, מינינו חשודים באונס לראש ועדות? בזזנו את הציבור בזמן מלחמה? מכרנו את המדינה לקטר? לא קרה אצלנו, אופירה. למה חברייך לגוש השינוי, ראשי האופוזיציה? זאת שאלה טובה. לא אומרים באופן ברור מה שאת אומרת, אני מעדיפה את מנסור עבאס על משה גפני, אריה דרעי וגולדקנופ. כי ברק הם מפחדים והיא לא. בבקשה, אני אומרת לך דבר כזה, נייר הלקמוס הגזעני של נתניהו מפסיק לנהל אותנו. אם כבר אחרי 7 באוקטובר, מממן החמאס לא מנהל אותי יותר.
מי שמימן את ארגון הטרור הזה בדבקות, והיום גרם לזה שחמאס עומדים עם 50,000 מחבלים על הרגליים בעזה עם קטר וטורקיה, לא הוא ינהל לי את הדרך הפוליטית. אני יודעת בדיוק מה צריך לעשות פה כדי לרפא את החברה הישראלית, וכדי לרפא את החברה הישראלית, אנחנו לא מחרימים מיעוט שלם רק בגלל שהוא ערבי. אנחנו מנהיגים קווי יסוד לממשלה הבאה, שצריכים לעמוד בהם. אבל מצד שני, את מחרימה את החרדים. אני לא מחרימה את החרדים. אני אומרת לך משהו אחר. לא, אבל את אומרת, אני לא רוצה לעשות חרם נגד ציבור מסוים, שזה הציבור הערבי, את החרדים, את כן מחרימה. אני אומרת לך משהו אחר. אני אומרת לך, כל מפלגות ה7 באוקטובר, בעיניי, חייבות לעוף הביתה. אז הוא אומר 120 חברי כנסת הביתה. לא 120. למה? 7 באוקטובר, כולם היו שם ב7 באוקטובר. זה טיעון אופירה, זה טיעון ביביסטי. אז רגע, לכן אני שואלת. זה טיעון ביביסטי, למה אני אומרת את זה? כי זו הקואליציה שראתה בחמאס או נכס, זאת קואליציית נתניהו. לא כל 120 חברי הכנסת. קואליציית נתניהו אמרו בפה מלא, חמאס או נכס זאת מדיניות. האנשים האלה שהקריבו חטופים עבור בצע כסף, האנשים האלה ששותקים עכשיו, או מגנים על אוריך, כי פשוט שמש העמים, קטר לא מצא אף אחד אחר שיעבוד שם, ספציפית 3 עובדי משרד ראש הממשלה. מסבירה באמת את כל הודעות התמיכה. אבל בוא ניתן לאלי אוחנה לשאול בבקשה. את כל הודעות התמיכה באוריך, כי אני מסבירה דבר אחד, זה או ביביזם או ישראל. אלי אוחנה עכשיו, בבקשה. חברת הכנסת לזימי, רציתי להגיד לך שאת מתממת אחרי מה שראינו שיאיר גולן אומר, אבל את לא מתממת. לזכותך את אומרת את האמת, את תעדיפי את הערבים, את המפלגות הערביות, על פני מפלגות יהודיות, למרות שהם חרדים מבחינתך. לא ציוניות? אבל אני רוצה לשאול אותך ברמה האישית. מדברים הרבה על הכנסת, על ההתלהמות, על השפה הלא מכובדת. את לא מרגישה שגם לך יש חלק בזה, ואני אתן לך 2-3 ציטוטים, כמו על נתניהו ראש ארגון פשע, כמו בזמן שטבחו בעם, נתניהו הלך להתאפר, או לגבי יאיר נתניהו, הוגלה לחול כי היכה את אביו. זה באמת מוסיף לאיחוד, זה לא פילוג, זה לא שיסוי, וזה לא שיסוע. זה לא כללות. תשמע, אלי, אני רואה שאתה תמיד שם לב לאיזה צד אחד והופך להיות חנה בבלי. אני עונה לך, בוודאי. אם יהיה מישהו אחר, אני אשאל אותו את השאלות. תעני לי לשאלות שלי. בוודאי, אתם הפכתם בהירות פוליטית ועמדה נחרצת למשהו קיצוני ולא תקין. אני מסתכלת בכנסת על תהומות. אני רואה איך מסלקים משפחות חטופים. אני רואה איך מבזים משפחות שכולות. ראיתי גם מהאופוזיציה שמבזים משפחות חטופים. תן לי רגע. אני רואה איך ראשי הרשויות בצפון באים עד לפנות בוקר, כתתים רגליהם כדי לקבל משאבים בסיסיים, והם מעבירים לקומבינות של חברים שלהם. ואז אתה אומר לי שהשפה שלי לא נוחה, אבל אני מעדיפה לומר את הדברים כמו שהם כהווייתם. ואלי, אם אתה תאמר את הדברים האלה ותגיד ואתה מצפה ממי שאתה בוחר בו, גם אם אני חולקת על זה, טיפה גם לדאוג לעם ישראל, אולי דברים היו נראים אחרת. אבל כשמדקלמים דף מסרים, ושכל מה שעושים זה לגבות, אז בחיים לא יהיה פה שינוי. אני לא בעד שפה לא יפה גם מצד הקואליציה, ואני לא בעד שפה לא יפה מבחינתך. את חברת כנסת שמהווה סוג של דוגמה, וכשאתה שומע אמרות כאלה, זה גם גורם לפילוג ולשיסוי. אז אני אומרת שמעשים... יש בן אדם אחד שגורם, זה בנימין נתניהו. היה לך השבוע נאום בכנסת. היא יכולה לענות לבד לברק, תאמין לי. נאום בכנסת, שבו אני לא זוכר נאום כזה, שדיברת שם על עברייני מין, על עבריינים, על חשודים. אני מעלה חוק תגמול לחיילי מילואים, והשר המשיב יריב לוין עולה להשיב לי, ו10 דקות שלמות שיש לו להשיב בזמן, הוא מדבר איתי על אהוד ברק ועל המזרחיות שלי, המאבק הפמיניסטי שלי, 10 דקות שלמות דרך אהוד ברק, שהיה ראש ממשלה כשהייתי בת 12. אז עליתי לשם. והזכרתי לו את טסלר, שסגר עסקה לאב הפדופיל שלו. טסלר זה סגן השר מיהדות התורה. הזכרתי לו את אברהם בצלאל מש"ס, שפגע מינית בנער ואף מהכנסת. הזכרתי לו את נתן אשל, ואת צחי ברוורמן, ואת חנוך מלביצקי, ואולי זה יישמע בוטה לך, אבל האמת היא בוטה, כי הטרלול הוא גדול. הזכרתי לו שהם מנותקי קשר עם קריית שמונה, ושסורוקה מקוששים כספים, וזאת גזענות אמיתית. זאת הגזענות, כשהוא אומר לי, שנבחרתי מקום ראשון הפריימריז, שהמפלגה שלי בזה לי, אני מזכירה לו שדודי אמסלם אמר שאצלם גזענים כלפי מזרחים בליכוד. האמת היא הדבר הכי טוב לריפוי ושינוי. אלי, גם כשהיא קשה. אין לנו אופציה אחרת. מי שאוהב את המדינה, יגיד את האמת. תגידי, למה לא את עומדת בראש המפלגה? מתי תהיה אישה בראש מפלגה? ואיך את לא מצליחה לסחוף אחרייך
נשים מזרחיות, במיוחד מהיכן שהגעת מגדל העמק? קודם כל, יש לי יד בזה שיאיר הגיע למפלגת הדמוקרטים, ואני גאה בזה. אני חושבת שיאיר למה לא להיות הוא מספר האדם... אחת? יאיר הוא האדם הנכון במקום הנכון, אני ואת? מאמינה בו מאוד, ואני ואת? לצידו. מה אני זה לצידו? את לא רוצה שהוא יהיה לצידך? לא, אני ממש מאמינה בו. כל דבר יש רגע, אופירה. אם יש חוכמה נשית וחוכמה פוליטית, זה לדעת מתי הרגע. ויאיר זה הזמן שלו. הוא גיבור, והוא גם מנש, את יודעת את זה. ואני מאוד מאוד שמחה שהוא הלך על המהלך הלא פשוט למפלגה דמוקרטית. איחד שתי מפלגות ולא הלך למפלגה של איש אחד כמו כולם. נעמה, אני מצפה ממך שגם את תהיי מספר אחת. אני קודם כל מקווה למספר אחד הפריימריז. נילה, אל תעשי כבר... אל תעשי להם אש, נילה. אני רוצה להגיד לך משהו על אומרת את נשים. האמת. אני רוצה להגיד לך משהו על צדקה נשים. אתמול יונית לוי, כשבאמת הם קריינו את כל הסקרים, לא הייתה אישה אחת שעמדה בראש מפלגה. האמת שזה חבל. אני לא יכולה להגיד שזה... אז תתעוררי. צריכים יותר... נעמה, תתעוררי. רגע, לא. רוצה להיות יושב למה ראש לא? הדמוקרטים? קודם כל, אני כרגע... יאיר משהו שלא שלה, אבל במה הוא טוב יותר ממך? היא ממש תענה לך על זה. אני ממש מאחורי טוב. המהלך הגדול שלנו להקים את הדמוקרטים עם יאיר. אבל אני אומרת שאנחנו צריכות לראות יותר נשים בפוליטיקה, וזה נכון. ואני גם רוצה לומר לך שהרבה נשים מזרחיות, אופירה, מהמקומות שבהם גדלנו, אומרות לי תודה על הייצוג הזה. וזה משמעותי. וזה חשוב. נעמה לזימי, פעם נזמין אותך ליותר זמן. אני רוצה. היה מעניין. תודה. תודה. תודה, חברים. והרבה הרבה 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 אומץ וכוח את צריכה רק להיות ככה כדי להיות ננצח. נעמה לזימי. רק ככה. בביטחון. תודה רבה. הטלוויזיה של ישראל. 12